נחמדות, נחמדים ונחמדות, בואו הצטרפו עכשיו לצהרון. בצהרון של ברדינון, כיף גדול מאוד להיות בצהרון של ברדינון. אז בואו ילדים, הצטרפו לצהרון, לצהרון של ברדינון. בצהרון של ברדינון, כיף גדול מאוד להיות בצהרון של ברדינון. אז בואו ילדים, הצטרפו לצהרון, לצהרון של ברדינון. בצהרון של ברדינון, כיף גדול מאוד להיות בצהרון של ברדינון. בצהרון של ברדינון. הכל מוכן. עוד מעט יגיעו הילדים ונפתח את הצהרון של ורדינון. אוי, השלט. וואו, איזה מקום יפה. חבובי, בוא. תראה איזה מקום יפה. זה יהיה הבית החדש שלנו. וואו, זה שונה מהג'ונגל. כל כך הרבה צבעים. ומשחקים! נכון. זה יהיה הבית החדש שלנו! כן, כן, זה יהיה הבית החדש שלנו! חבובי, מישהו מגיע. זהו, הכל מוכן. מוזר? היי! שלום, מי את? אני פיקה. שלום פיקה, אני ורדינון. וזה חבובי, וזה חבובי. בוא תגיד שלום. שלום. שלום חבובי, אני ורדינון. ורדי צנון? ישר שראיתי אותך ידעתי שאתה צנון. לא, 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 לא ורדי צנון. השם שלי הוא ורדינון. ורדי לימון. לא, לא. לא ורדי לימון ולא ורדי צנון. השם שלי הוא ורדינון. חבובי, מספיק. ורדינון, ברוך הבא לבית שלנו. הבית שלכם? כן, כאן זה הבית החדש שלנו. כן, עזבנו את הג'ונגל ועכשיו זה הבית החדש שלנו. נכון שהוא יפה? יש לכם טעות. כאן זה צהרון. הצהרון של ורדינון. צהרמון? מה זה צהרמון? לא צהרמון, חבובי. צהרון. זה מקום שילדים מגיעים אליו אחרי הגן, לומדים, משחקים, נהנים, עושים כיף חיים. תסלח לי, אדון ורדינון, אין כאן שום צהרון. כאן זה הבית החדש שלנו. נכון מאוד, אנחנו הגענו לכאן קודם. אתם יכולים להסתכל, הכל כבר מוכן. שולחנות היצירה, המשחקים. הילדים אמורים להגיע בכל רגע. מה, ילדים? כן. אוי, חבובי, אנחנו צריכים לחזור לג'ונגל. טוב, בג'ונגל הרבה יותר כיף מהצהרמון של צנון. נכון. רגע, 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 אל תלכו. אתם יכולים להישאר. יש מקום לכולם. אפשר להישאר? כל הזמן. אני בטוח שנהיה חברים טובים. חברים? כן, כן. למה אני צריך חברים? אוי, חבובי, זה ממש ממש נחמד שיש חברים. כשיש חברים אנחנו יכולים לשחק, להשתולל. זה ממש כיף שיש חברים. אה, יש לי בג'ונגל חבר שקוראים לו בטטה. בטטה? בטטה הפיג. הוא כל כך מצחיק. ורדינון? מה? אני רוצה להיות חברה שלך. בסדר, פיקה. ורדינון, גם אני רוצה להיות חבר שלך. שלך ושל כל הילדים בצהרמון. צהרון, חבובי. ורדינון? מה? מה זה הסל היפה הזה בצד? אה, זה. תקשיבו. זה סל שימוש חוזר. אצלנו בצהרון אנחנו שומרים על איכות הסביבה. לפני שאנחנו זורקים דברים לפח, כל מיני אביזרים וגרוטאות, אנחנו בודקים אולי אפשר לעשות מהם משהו אחר. תראי, פיקה, למשל, הקלקר הזה, אפשר להכין ממנו תמונה לחדר. וואו! אני רוצה תמונה. חבובי, כדי להכין תמונה מעוצבת לחדר, אנחנו נשתמש בכל מיני מפיות אוכל צבעוניות שיש לכל אחד בבית. כל מפית מורכבת משלוש שכבות.
אנחנו ניקח את המפית ונפריד אותה. בעדינות, בעדינות, כי כל שכבה היא מאוד מאוד דקה. ונשתמש רק בשכבה המצוירת. אני לקחתי כאן לוח קלקה וחתכתי אותו לגודל המפית, שהוא יהיה בדיוק באותו גודל. מה שאני אעשה עכשיו, אני אקח דבק ואני אמרח על לוח הקלקר. אנחנו ניקח עכשיו, אתה רואה חבובי? Mm-hmm. את המפית שלנו, ובעדינות עדינות נדביק אותה אל לוח הקלקר. בזהירות, זהירות שהיא לא תיקרה, כי זה מאוד מאוד עדין. עכשיו, אני חתכתי רצועות סול בכל מיני צורות. אני אקח אותם ואני אשים אותם מסביב, והם יהיו המסגרת של התמונה שלנו. זה יוצא נורא יפה. כן, אנחנו נדביק את זה לפי צבעים, שיהיה מאוד צבעוני ומאוד מאוד נחמד. רגע, גם את הכחול. נדק חזק חזק. אתה רואה? עכשיו התמונה שלנו כמעט מוכנה. מה שנשאר לעשות לה, זה מטלה. אז אני אקח מנקה מקטרות, נחתוך אותו, נקפל, ונעץ אותו בלוח הקלקר. אתה רואה חבובי? אז יש לנו תמונה מעוצבת לחדר. וואו! שלום ילדים! תכירו, זאת פיקה. שלום פיקה. שלום. ואני חבובי, הקוף הכי חמודי. שלום חבובי. שלום. פיקה וחבובי הם אורחים קבועים בצהרון שלנו. קופים לא אמורים לגור בג'ונגל? הג'ונגל כל כך גדול ומדהים, אבל כאן הרבה יותר נעים. אני כל כך אוהב חיות גדולות וגם קטנות, מעניין מה הן אוכלות ומה הן שותות. אז החלטתי לצאת לג'ונגל הגדול, לשאול את החיות את כל השאלות. ביל וגם אריה כאן, שפן חצוף קטן, צב שמתבלבל, קופיף שמתגלגל, בג'ונגל כיף להשתולל. בג'ונגל, בג'ונגל, בג'ונגל כל הטבע מתעורר לחיים. בג'ונגל, בג'ונגל, בג'ונגל הירוק הגדול. הכוורת, הדוב במאורה, האיילה היא השוטרת, מיעוטות ומאורה. אז החלטתי לבדוק בג'ונגל הגדול מה חיות עושות שהן לא משתממות. שירף ארוך פגשתי, חרגול ירוק בטלן, עטלף שלא ישן, ינשוף שמתלונן, בג'ונגל כל כך מעניין.
איזה בלגן. אני אשים בארגז הבגדים. זה לפינת היצירה. זה מה זה? תחפושת של רופא. נשים את זה בארגז פורים. איי! מה זה? קליפה של בננה? עוד פעם חבובי זורק השפעה על הרצפה. טוב, ילדים, אי אפשר ככה. חבובי, פיקה, ילדים, בואו אליי. שחר. תקשיבו חברים, אנחנו חייבים לעשות סדר בבלגן. יש פה פשוט בלגן אדיר. בלגן? מי בלגן? תגיד לי ורדינון, מי בלגן? בלגן חבובי, אי סדר. בלגן! וואו, בלגן! אוי, חייבים לסדר את הבלגן! נכון מאוד, חייבים לעשות סדר. מה אתה צוחק? אני מדמיין את הפרצוף של מי שיצטרך לסדר את הבלגן! חבובי, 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 חבובי. אנחנו נסדר את הבלגן. אנחנו? כל אחד יסדר פינה אחרת, וכך הכל יהיה מסודר. אפצ'י! לבריאות חבובי. טוב, תקשיבי, פיקה, את תשתלטי על ארגז המשחקים. כן. ילדים, אתם אחראים על הפינה הירוקה. אני אסדר את מדף הספרים וחבובי. אתה אחראי לאסוף את כל ההשפעה מהרצפה. לא, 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 אני ממש לא יכול. אפצ'י, אפצ'י, אני נראה לי שהצטננתי. אבל לפני רגע היית בריא. לא, אבל קודם ירד גשם ולא הייתה לי מטריה. ואז אני מצונן, אפצ'י. אתה לא רואה? יש לי חום! אני חייב ללכת! חבובי! ורדינון, יש שמש בחוץ! לא ירדה אפילו טיפת גשם אחת! אני לא יודע. נראה לי שחבובי עושה את עצמו חולה כדי להתחמק מלעזור. נכון. יש לי רעיון. יש לי רעיון אדיר. תקומי רגע שקט. וואי, איזה רעיון מצוין יש לי. ורדינון, מה אתה עושה עכשיו? לא פורים. נדמה לי שגם לוורדינון יש חום. אל תדאגו, אל תדאגו. תשתפו איתי פעולה. תקראו לחבובי הקוף ותגידו לו שהזמנתם רופא. חבובי! חבובי! מה אתם רוצים? אתם לא רואים שיש לי חום? שים יד על המצח שלי. חבובי! חבובי, הזמנו לך רופא. רופא? לא, מה פתאום? לא צריך רופא! לא, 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 בלי רופא! בוודאי שצריך! אמרת שאתה חולה! שלום! אם מישהו חולה והחום עולה, דוקטור סמיון הוא רופא מעולה! שלום! שלום, דוקטור סמיון! מי חולה? אני לא צריך רופא! נראה לי שיש לנו כאן עסק עם מישהו מיוחד. אוקיי. תפתח בגדול, תגיד אה. יותר גדול, תפתח בגדול, תגיד אה. אוי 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 אוי, מה אני רואה פה? מה אתה רואה? אני רואה שהוא אכל בבוקר בננה עם אבטיח, עם בצל והמון המון חרדל. אוי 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 אוי, לא נורא, לא נורא. הגרון שלך אדום, בגלל זה יש לך חום. אני אתן לך חיבוק ונשיקה. ועכשיו אני אתן לך זריקה. לא, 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 לא צריך זריקה. תעזרי לי, פיקה, תעזרי. לא צריך זריקה. אני לא חולה, אני לא חולה. אבל אתה בעצמך אמרת לנו שאתה חולה, ולא תוכל לעזור לנו לסדר את הבלגן. אמרתי סתם, סתם, פשוט לא רציתי לעזור. אני מצטער. אז אתה לא חולה? לא, אני בריא, בריא לחלוטין. חזק וגיבור כמו שור, כמו קוף. אני מוכן לעזור, רק לא זריקה, דוקטור, בבקשה! אם אתה מבטיח לעזור, אז... חבובי, אם אתה מבטיח לעזור, אז אין זריקה. מה? רגע, איפה דוקטור סמיון? זה אתה, ורדינון! נכון, נכון, חבובי. חבובי, אתה מבטיח לעזור לסדר את כל הבלגן? מבטיח, מבטיח!
אנרגיה. אוקיי, חברים, אז עכשיו כולנו הולכים לסדר את הבעלה... גן! ברדינון, המתקד של יתושים נשבר. לא נורא, דניאלה, אנחנו נכין מתקן חדש לתושים. דניאלה, אנחנו נכין היום מתקן מיוחד לטושים בצורה של ג'ירפה. אתה לעזור לי? אוקיי. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה קודם כל לקחת חתיכת בריסטול בצבע צהוב, שזה הצבע הגוף של הג'ירפה. עכשיו אנחנו נתחיל לצייר את הג'ירפה. לא חייבים לדעת לצייר ג'ירפה, פשוט תעקבו אחרי ההוראות שלי ואתם תראו שזה ממש פשוט. אני מסרטט אליפסה. ומעלה הקשת. תראה, זה הראש של הג'ירפה. עיניים. פה. נחיריים. עכשיו, את העיניים אני לא מסייר, כי אנחנו עוד לא נשתמש בעיניים זזות. אני עושה את הצוואר. תראה, כבר קיבלנו פה ראש של ג'ירפה. עכשיו הגענו לחלק של הידיים. הידיים של הג'ירפה שלנו יהיו במצב של פרוסות לצדדים. רואה, כאילו הג'ירפה הולכת לחבק אותנו חזק חזק חזק. אז אני מצייר את הידיים פרוסות לצדדים. רואה? כאילו הג'ירפה ממש רוצה לחבק אותנו. ואת הרגליים אנחנו עושים פסוקות. תכף את גם תביני למה אני עושה את זה. הכי פשוט בעולם. אוקיי, אז עכשיו יש לנו ג'ירפה עם רגליים פסוקות וידיים לצדדים. עכשיו אנחנו נעשה את הכתמים שעל הגוף של הג'ירפה. אנחנו נתחיל לצייר אותם. מלבד הידיים, את הידיים אנחנו לא נעשה. על הרגליים. מצוין. עכשיו את רואה? יש לנו ג'ירפה עם כתמים על הגוף, מלבד על הידיים, ותכף אני גם אסביר מדוע. עכשיו אני אקח מספריים ואני אתחיל לגזור את הג'ירפה מסביב. טוב, אני גוזר הכל בזהירות מסביב לג'ירפה. מצוין. אז הנה הג'ירפה שלי מוכנה. את רואה? עכשיו אני אהפוך ואני אעשה את הכתמים דווקא על הידיים. תראה דניאלה, עכשיו הג'ירפה שלנו כמעט, כמעט מוכנה. מה שחסר לה זה עיניים. נכון. אז אנחנו נבחר לנו עיניים זזות, נבחר דווקא את הקטנות, ונשים עליהם דבק. אחת, עוד עין. שתיים. והנה הג'ירפה שלנו. רואה אותה? כאשר מאחור יש את הסימנים. דניאלה, ג'ירפה שלנו מוכנה. עכשיו אנחנו ניקח כוס חד פעמית ריקה, חד פעמית רגילה, פשוטה שיש לכל אחד בבית, ונבקש מהג'ירפה שלנו לחבק את הכוס. אז הנה, הג'ירפה שלנו עכשיו מחבקת את הכוס. רואה? היא מחבקת חזק חזק. עכשיו אנחנו נעזור לה לחבק את זה עם סלוטייפ. תחזיקי את הסלוטייפ בבקשה. סיגן. אנחנו נעזור להם שנייה. רוצה אותי. והנה,
מתקן, אנחנו ניקח את הטושים שלנו. שים אותם בפנים. את רואה? יש לנו מתקן מיוחד לטושים. מצוין. בצורה של ג'ירפה. מה את אומרת? יפה? אתם רואים חברים? כשהכל נקי ומסודר וכל פריט חזר למקום, הרבה יותר נעים. מעכשיו, כל פעם שאתם מסיימים לשחק, אנחנו חייבים להחזיר כל פריט למקום. בסדר? מבטיחים? כן. מבטיחים! הגן שלנו הוא גדול, יש פה מכל וכל. צעצועים, בובות ומשחקים. דבר חשוב צריך לזכור אחרי שמסיימים את כל הבלגן מסדרים. נסדר היום את הגן שלא יהיה פה בלגן. אז קדימה ילדים לסדר את המשחקים, שיהיה לנו הרבה יותר נעים. צבענו עם מכחול גדול באדום ובכחול, סיפרנו סיפורים בספרייה. רקדנו, השתוללנו, עשינו יצירה, עכשיו נחזיר הכל בחזרה. נסדר היום את הגן שלא יהיה פה בלגן. אז קדימה ילדים לסדר את המשחקים, שיהיה לנו הרבה יותר נעים. אספנו את הקוביות, אלבשנו את הבובות, כל פריט חזר ישר אל המקום. כשהכל נקי ומסודר, היום פשוט נגמר, נתחיל מחדש מחר. נסדר היום את הגן שלא יהיה פה בלגן. אז קדימה ילדים לסדר את המשחקים, שיהיה לנו הרבה יותר נעים. למשחקים מחר יהיה לנו הרבה יותר נעים. מחר יהיה לנו הרבה יותר נעים. חבובי, חבובי, תקשיב חבובי, היום זה יום ההולדת של פיקה. יום ההולדת של פיקה? כן, כן, כן. אנחנו נעשה לה מסיבת הפתעה. מסיבת הפתעה לפיקה? שש, חבובי! זה סוד. סוד? פיקה לא אמורה לדעת מזה, זה סוד, תהיה בשקט. תקשיב, פיקה לא אמורה לדעת שום דבר. כן, סוד, סוד. תשמע, אתה תיגש לקנות לה עוגה. אוקיי. לא, בעצם אני אפה לה עוגה, ואתה תקנה לה מתנה. מתנה, יום. מצוין, אז אתה קונה לה מתנה, ואני אפה לה עוגה. בסדר, אבל תזכור, פיקה לא אמורה לדעת שום דבר. סוד. זה סוד, זה מסיבת הפתעה. אוקיי. אוקיי, אז אני הולך, בסדר? שפיקה לא תדע. בסדר, ביי ביי. אוקיי, ביי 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 ביי. תראו אותך בובי. אוי, שלום פיקה. שלום ורדינון. תראה איזה יום יפה. הכל ירוק, הכל פורח. נכון. כל כך יפה איך שהברוש צומח. מה, מה? מי צומח? הברוש. אה, רק תיזהרי שלא ייפול לך אבטיח על הראש. אוי, שתפסיק. היום זה היום הכי מיוחד בשנה. כן, רק תיזהרי לא להחליק על קליפת בננה. אוי, אוי, נכון, פיקה. איזה יופי שהזכרת לי. היום זה באמת יום מיוחד. נכון. היום אני מכין עוגיות שוקולד לכל ילדי הצהרון. כן, כן. אז תקשיבו חברים, אני חייב לרוץ מהר מהר כדי שאני לא אאחר. אז יאללה, ביי ביי חברים, ביי. אבל ורדינון, ורדינון, יש שם משהו הרבה יותר מיוחד מעוגיות שוקולד.
חבובי, כן. אתה באמת לא יודע איזה יום היום? ברור שאני יודע איזה יום היום, פיקה. היום יום שני! לא, רגע, אולי יום שלישי? היום יום רביעי! פיקה, יש לי שיעור יוגה! ביי! אוי, אף אחד לא זוכר שיש לי היום יום הולדת. אני הולכת. שקד, אנחנו חייבים להכין עוגת יום הולדת לפיקה, בסדר? אז בואי נתחיל להכין. אנחנו ניקח את הקמח, זה קמח, נסזר אותו פה בפנים ככה, כמו שצריך, מצוין. מה זה? אוו! לא נורא, לא נורא. בואי נמשיך, ניקח את המלח, ונשים מעט מעט מלח, בסדר? מעט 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 מלח, ממש קצת, שלא יהיה מלוח. בואו, נראה שלא שמתי הרבה. מלוח! לא נורא, אולי הביצים ירקחו את זה קצת. בואו ננסה לשים ביצים. למה זה לא נשבר? הנה ביצים. לא נורא. שקט, זה לא נראה לי כמו עוגת יום הולדת. נזכרתי! לא שמנו את הקצפת! הקצפת תשנה את הכל! רגע, הקצפת נערבב חזק, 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 תעזרי לי לערבב! שופו, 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 שופו! מצוין! עכשיו נשים את הקצפת, ובטוח אחרי זה זה ייראה עוגת יום הולדת. אוי! אוי, לא נראה לי שזה... בוא נטעם. ורדינון, אתה יכול לעזור לי לעשות כרטיס ברכה לפיקה? בטח שאני יכול לעזור לך, אפילו זה קלה קלות. כדי להכין כרטיס ברכה מעוצב, אנחנו נצטרך שתי חתיכות בריסטול, בשני צבעים שונים ובשני גדלים שונים. אתה רואה? אחד יותר גדול מהשני. אנחנו נקפל אותם לחצי. לכרטיס הקטן אני סרטטתי שני קווים שאלה יהיו חריצים. לוקח מספריים ואני חורץ לאורך הקווים. עכשיו אני אפתח ואני אדחוף את החריץ הזה פנימה. ויהדק חזק חזק עם האצבעות. אתה רואה? כשפותחים נוצר מצב שמשהו קצת קופץ כזה, תלת מימדי. בזמן שאני אחבר את שני הכרטיסים בדבק אחד לשני, אני צריך ממך אופק שאתה תיקח את הרצועות האלה. סרטטתי כאן לבבות וכל מיני קשקושים. אתה תיקח אותם ותתחיל לגזור. תתחיל לגזור מסביב, אני בינתיים ידביק. זה לא כלום סף שהוא גוזר. אחרי שהדבקתי, אני סוגר טוב טוב, מהדק. עכשיו, יש לנו בסיס. אוקיי, אופק סיימת? כן. תראה לי, מצוין. אנחנו ניקח את הלב שאתה עשית, נקפל אותו לחצי, ונדביק אותו ממש על הקיפול. נשתמש בדבק. נהדק חזק. נסגור ונהדק את זה חזק חזק. עכשיו שאנחנו פותחים, הלב שלנו הוא קצת מימד. אני גזרתי קודם גם כל מיני פרפרים, כחולים,
שנוכל לקשט איתם. ולבבות אדומים. פשוט ניקח, נדביק את זה באיזה צורה ובאיזה קומפוזיציה שאנחנו בוחרים. מצוין. אתה רואה? עכשיו, החלק הפנימי של כרטיס הברכה שלנו מוכן, כאשר יש לנו מקום למעלה ולמטה לכתוב ברכה או הקדשה. עכשיו אנחנו נעבור אל החלק החשוב של כרטיס הברכה, שזה למעשה הפנים, השער של כרטיס הברכה. הנה, זה החלק הזה. מה שאנחנו נעשה, ניקח כל מיני חתיכות סול ונגזור מהם בלונים. צורות של בלונים, אתה רואה? כמו שאני גזרתי פה כל מיני צורות של בלונים וכל מיני צבעים. עכשיו, הסול הוא קצת עבה. אז כשאנחנו מניחים אותו על הבריסטול, הוא יוצר תחושה של משהו קצת יותר בולט, וזה יותר נעים לנו לעין. אז אני לוקח את הבלונים, ומדביק אותם איך שבא לי, באיזה צורה שבא לי. מצוין. נהדק חזק חזק. עכשיו ניקח עט. ודווקא חשוב שיהיה משהו יודק, כדי שנוכל לעשות את החוטים של הבלונים. אתה רואה? והנה לנו כרטיס ברכה. זה השער שלו. כאשר פותחים אותו, מאוד מאוד נחמד. אתה אומר יפה? כן. אני בטוח שפיקה תשמח לקבל אותו. אז עכשיו נכין להקדשה ונכתוב להקדשה. פיקה! פיקה! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לפיקה. מזל טוב! שהיום הוא יום ההולדת שלי. בוודאי שידענו, פיקה. פשוט החלטנו לעשות לך מסיבת הפתעה. תודה לכם, אתם חברים נהדרים. מזל טוב, פיקה. עכשיו נחתוך את העוגה. לא נראה לי. אבל למה? אוף, היא נראית טעימה. זהו, שזו לא עוגה אמיתית. אי אפשר לאכול אותה. מה זאת אומרת לא אמיתית? מה? היא מקרטון? תקשיבו חברים, אני ניסיתי לעשות עוגה. אני ישבתי והרבבתי את הקמח והמלח והביצים והכל התערבב ואף באוויר ונהיה פשוט בלגן. אז החלטתי לעשות עוגה מקרטון. אוי, עוגה מקרטון. אבל תדעו שזה נחמד. כן, אתה ממש מצחיקון. זה לא משנה, העיקר הכוונה. אני מאוד מעריכה שהשתדלת. תודה, פיקה. יאללה, בואו נפתח את המתנה. קניתי משהו ממש מיוחד. או, בואו נראה מה חבובי קנה לפיקה. בואו נראה מה הוא קנה לה. חבובי, מה זה? זה מחבט טניס משוכלל. חבובי, זה לא מחבט. זה מחבט. מחבט שמתגנים בו חביתות. חביתות? כן, חבובי. אוי, מחבט. מה פיקה תעשה עם מחבט? יש לי רעיון. אם אין עוגה, אז נוכל להכין פנקייק שוקולד על המחבט. פנקייק שוקולד? פנקייק שוקולד! אוהבים פנקייק שוקולד? כן! אז עכשיו נלך להכין פנקייק שוקולד לכבוד יום ההולדת של פיקה. פנקייק! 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 אוקיי, למטבח! האורחים כבר מוכנים, אז נתחיל במסיבה. ריקודים והפתעות, נישוקים ומתנות, לגדולים ולקטנים, וכולם פה נהנים. יום הולדת, יום הולדת, הנה
הבא חוגגים לי כי אני עכשיו גדול מעכשיו מותר לי לעשות הכל זהו יום שהוא כולו רק בשבילי תנו לי אהבה כי זה היום שלי יום הולדת, יום הולדת, הנה בא האורחים כבר מוכנים, אז נתחיל במסיבה ריקודים והפתעות, נישוקים ומתנות לגדולים ולקטנים, וכולם פה נהנים יום הולדת, יום הולדת, הנה בא ליום הזה חיכיתי בדיוק שנה בשבילי היום הזה הוא מתנה על השולחן יש עוגה ומתוקים אז בואו נתחיל, תנו למה מחכים יום הולדת, יום הולדת, הנה בא האורחים במוכנים, אז נתחיל במסיבה ריקודים והפתעות, נישוקים ומתנות לגדולים ולקטנים, וכולם פה נהנים יום הולדת, יום הולדת, הנה בא יום הולדת, יום הולדת, הנה בא האורחים כבר מוכנים, אז נתחיל במסיבה ריקודים והפתעות, נישוקים ומתנות לגדולים ולקטנים, וכולם פה נהנים יום הולדת, יום הולדת, הנה בא האורחים כבר מוכנים, אז נתחיל במסיבה ריקודים והפתעות, נישוקים ומתנות לגדולים ולקטנים, וכולם פה נהנים יום הולדת, יום הולדת, הנה בא יום הולדת, יום הולדת, הנה בא יום הולדת, יום הולדת, הנה בא שלום פיקה. הוא בוכה. מעניין מה קרה. חבובי, חבובי. חבובי, תקשיב, קרה משהו היום ונורא. אני יודע, נשברה הקערה. לא. נפלה לך לראש מגירה. לא, לא, לא. זה ורדינון, קרה לו משהו נורא. הוא בוכה. ורדינון בוכה? כן. אוי, לא. אולי תשאלי אותו למה הוא בוכה? זה רעיון מצוין. אני אשאל. ורדינון, הכל בסדר? הכל בסדר גמור, פיקה. אז למה אתה עצוב? עצוב? כן, אני לא עצוב. אתה בוכה, אני רואה, יורדות לך דמעות. הנה, יורדת לך דמעה. נכון, זה בגלל הבצל. הבצל? כן, בגלל הבצל. חבובי, זה בגלל הבצל! הבצל? כן, כן, הבצל! אבל מה הבצל עשה לוורדינון? אני לא יודעת מה הוא עשה, אני רק יודעת שזה משהו לא נעים. אוי, אני אלך לבדוק. אוקיי, ואל תשכח להביא לי את כל מה שביקשתי, והכי חשוב לי זה הברוקולי. אני חייב ברוקולי, אוקיי? ביי. ברוקולי! ברוקולי! מה? מה? מה ברוקולי? ורדינון צריך ברוקולי? ואז הוא לא היה עצוב! מה זה ברוקולי? נכון. ואיך נביא לו את זה? רגע! זה ברוקולי! אני יודעת! לא, לא! זה ברוקולי! לא! זה ברוקולי! זה ברוקולי! זה! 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 אני אומר לך שזה ברוקולי! אני אומר לך שזה ברוקולי! לא! איזה יום יפה היום! הציפורים מצייצות, השמש זורחת. רק תיזהרי, שהיא לא תעשה לך קרחת! אוי, תסתיק. ורדינון, הבאתי לך משהו. פנס? כן! מה אני אעשה עם פנס? יש אור היום. לא נראה לי שאני אצטרך אותו פיקה. אוו.
אמרתי לך, פיקה, הנה ורדינון, לי יש את מה שאתה צריך. וופה! מה? מד חום? חבובי, לא נראה לי שיש לי חום. אתה רואה? אני לא צריך את זה, חבובי, תודה. שלום! הבאתי פירות וירקות לבנים ולבנות, עסיסיים וגם טריים, שכולם יהיו בריאים. חיים הירקן! שלום, חיים הירקן! גם לא שכחתי את הברוקולי! ברוקולי! או, איך אני אוהב ברוקולי! אז זה לא מתחום. זה ברוקולי? זה כמו פנס. זה דבר הזה, אני לא מבין את זה. ברוקולי, עסיסי, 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 וטרי, טרי, טרי, ברוקולי מלא בויטמינים. תראו איזה ברוקולי יש לי. מה, אז עכשיו כשיש לך ברוקולי, אתה כבר לא עצוב? גם קודם לא הייתי עצוב. אז למה ירדו לך דמעות? נכון. אמרתי לכם, בגלל הבצל. וואו, בצל רע! אוי, בצל מבולבל ומקורזל! אני אכפיס עליך בצל! פיקה וחבובי. לא הבנתם. הבצל הוא בסדר. ירדו לי דמעות בגלל הבצל, אבל לא בגלל שהוא עשה לי משהו רע. תקשיבו, אני אסביר לכם. בבצל יש נוזל שמגרה את העין. וכשחותכים בצלים, נוצרות הרבה הרבה דמעות. בגלל הנוזל שנמצא בתוך הבצל. הבנתם? בגלל זה ירדו לי דמעות. אז הבצל הוא בסדר. הבצל הוא בסדר גמור. הוא בריא, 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 וטרי, טרי, טרי. אנחנו חשבנו שבכית בגלל הבצל. מה פתאום? אני בסך הכל מכין סלט ירקות לכל ילדי הצהרון. ירקות? סלט ירקות בריא, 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 וטרי, טרי, טרי. אני גם רוצה. גם אני. שחר, תמיד אמרו לנו שפירות וירקות זה אוכל. היום אני אלמד אותך שפירות וירקות יכולים להיות גם בובות. אז מה שאנחנו נעשה היום זה בובת בננה. עוזרת לי לעשות בובת בננה? אוקיי. אני הכנתי כאן שבלונה של בננה. כרגע נראה כמו ירח, הוספתי לה אף. נראה אמנם כמו ירח כרגע, אבל עוד מעט זה יקבל צורה של בננה. אני גם לוקח משטח ספוג בצבע צהוב, שזה הצבע של הבננה. אפשר להשיג משטחי ספוג אצל כל רפת בכל מיני צבעים. אני בחרתי צהוב לבננה. אני מניח את השבלונה ומסרטט אותה מסביב. טובה? עכשיו העברתי את הצורה של הבננה לספוג. עכשיו אנחנו פשוט נחתוך מסביב עם סכין חיתוך. אבל ילדים לא משתמשים בסכין חיתוך, אז כאן אנחנו נצטרך להשתמש בעזרת ההורים. זה מאוד מאוד מסוכן, צריך לעשות את זה בעדינות. אני הכנתי מראש בננה חתוכה, שכבר חתכתי אותה עם סכין חיתוך. את רואה? אמנם שוב פעם, זה נראה לנו כרגע כמו ירח קטן. את יודעת למה? כי בננה היא בצורה של גליל. וכאן יש לנו פינות. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו פשוט נעגל את הפינות על ידי מספריים, בעזרת מספריים. פשוט ניקח ונתחיל לגזור כל פינה בצורה קצת עדינה עדינה כדי לרכך את הקצוות. את רואה? לוקח. נתחיל לגזור את הפינות. מצוין. את רואה? עכשיו זה כבר קיבל צורה של בננה. ואם אנחנו מסתכלים על זה בפרופיל, אז אנחנו גם רואים שיש פה איזה אף קטנצ'יק שמציץ לנו. מה שאנחנו נעשה עכשיו, ניקח את המספריים שלנו שוב, ומתחת לאף, את רואה? כאן, מתחת לאף, אנחנו נעשה חריץ, שזה ישמש אותנו לפה. חריץ לא עמוק ולא עד הסוף. הנה. את רואה? אתם רואים? יש לנו כאן חריץ. שמתי שאני לוחץ למטה, הוא נפתח כמו פה. אני לוקח עכשיו טוש שחור, וממלא את כל החלק של הפה. תסתכלי בו נלחץ.
כאילו מדבר. אנחנו גם נעשה את הפינות השחורות של הבננה למעלה ולמטה. גם כאן. טוב, אז יש לנו כבר ממש ממש בסיס לבננה. עכשיו נשאר לנו לצרף לו את העיניים. אז אני לוקח עיניים זזות. את רואה? תעזר לי לבחור את העיניים הגדולות. לוקח, שם דבק. עוד רגע. זה העין שבחרת? אנחנו עכשיו נעשה לה גבות וריסים ונחיריים ותראי את הבננה החמודה שלנו. שלום. את רואה? עכשיו אפשר להכין את זה עם כל ירק או עם כל פרי. אני הכנתי כאן גם מחציל. תראה, יש לנו כל חציל, שגם אם אנחנו לא חצים לו למטה, הוא יכול לדבר. אז בננה וחציל, שלום, נעים מאוד שחר. זהו, זאת תהיה גלריית פירות וירקות. כל פעם שהילדים יעברו דרך הפינה הזו, הם יזכרו שהם צריכים לאכול פירות וירקות. גם אתם ילדים, זכרו, אכלו פירות וירקות, זה בריא לגוף ולעצמות. יש בי ויטמין C, אני עגול כמו חרוז, מי אני? תפוז! 100%! אני מתוק ולא מלוח, מלא סיבים וזה בטוח, גם חזק וגם קשוח, מי אני? תפוח! אין ויכוח! אכלו פירות וירקות, זה בריא לגוף ולעצמות. תסתכלו עליי, אני בריא, כי בכל יום אני אוכל ירק ופרי. אני הוא מלך הסלט, אם תסחטו אותי מעט, אני אוסיף לכם המון. מי אני? לימון! ממש נכון! קצת אנרגיה צהובה, טעימה ואהובה, קצת ביישנית ועדינה, מי אני? בננה! תשובה נכונה! אכלו פירות וירקות, זה בריא לגוף ולעצמות, תסתכלו עליי, אני בריא, כי בכל יום אני אוכל ירק ופרי. עגולה ואדומה, אבל כל כך טעימה, גם בריאה וגם טריה, מי אני? עגבנייה! כל כך טריה! צורתי כמו אגס, כשלפרוסה אני נכנס, אני ירוק וגם מזין, מי אני? ירוק וגם מזין? אבוקדו! אבוקדו? אבל זה לא מתאים! אבל זה טעים! אכלו פירות וירקות, זה בריא לגוף ולעצמות. תסתכלו עליי, אני בריא, כי בכל יום אני אוכל ירק ופרי. כי בכל יום אני שלום ילדים, אני מאוד מקווה שנהניתם בצהרון של ורדינון.
אתם יכולים להמשיך וליהנות ממני ומכל החברים שלי באתר שנקרא ורדינון בארץ הדמיון. באתר מחכים לכם שירים, סרטונים, משחקים, דפי עבודה. תוכלו גם להזמין אותי ליום ההולדת שלכם. רוצים שאני אופיע ביום ההולדת שלכם? אין שום בעיה. פשוט כנסו לאתר ורדינון בארץ הדמיון, כל הפרטים נמצאים שם. אז שיהיה לכם ממש ממש כיף, וביי. ילדות נחמדים ונחמדות, בואו הצטרפו עכשיו לצהרון. בצהרון של ורדינון, כיף גדול מאוד להיות בצהרון של ורדינון. אז בואו ילדים, הצטרפו לצהרון, לצהרון של ורדינון. בצהרון של ורדינון, כיף גדול מאוד להיות בצהרון של ורדינון. אז בואו ילדים, הצטרפו לצהרון, לצהרון של ורדינון. בצהרון של ורדינון, כיף גדול מאוד להיות בצהרון של ורדינון. בצהרון של ורדינון.